בוא נדבר על הקונספט של זול או יקר. תגידו, כמה לדעתכם שווה כדי להופיע בכנס? נגיד, לקחת חסות בכנס. מכירים את הכנסים האלה? כמה הייתם מוכנים להשקיע בכנס לא גדול, כזה שנמצאים בו 200-300 איש? ממש מהנישה שלכם. אם הייתי אומר לכם שכנס כזה עולה 50,000 דולר, זה הרבה או מעט? אז השאלה שבעל עסק צריך לשאול את עצמו זה מה יוצא לו מכנס כזה, כי לבחור שאני מדבר עליו, מהכנס הספציפי, מדובר במכר קרוב אליי, מהכנס הזה יצא לו 600 מיליון דולר עסקאות. שמעתם נכון? לא יכול לחשוף פרטים. הוא השקיע 50,000 דולר בחסות, 600 מיליון דולר עסקאות. עכשיו בואו אני אעשה לכם רגע חישוב, כי לקחתי מחשבון, אמרתי, תשמע, יש פה נתונים פנטסטיים. החישוב הוא שהתקציב של ה-50,000 דולר מול 600 מיליון דולר עסקאות, אני לא מדבר על עסקאות מתמשכות, או מה יכול לצאת עוד כתוצאה מזה, הוא לא 8%, לא 0.8%, הוא 0.00083%. תבדקו אותי, 4 אפסים אחרי הנקודה, ואז 83%. זאת אומרת שאנחנו אפילו מדברים פה על פרומילים. מדובר באחוז מטורף של יחס בין עלות ההשקעה לעלות ההכנסה. עכשיו נכון, אתם לא עושים עסקאות של 600 מיליון דולר, אבל כמה פעמים כשמישהו אמר לכם בוא תוציא כסף על משהו, אתה אומר וואי זה המון כסף, אני שומע את זה הרבה, ייעוץ עולה הרבה כסף, אומר לו כן, אבל לא בגלל זה הגעת, כי אתה רוצה יותר הכנסות. עכשיו זה אבסורד, כי הייעוץ שלנו לא עולה הרבה כסף, פשוט יש אנשים שחושבים בקטן מדי, הייעוץ שלנו בעיקר על בסיס תוצאה בכלל, אבל זה לא משנה. יש אנשים שאומרים אין לי כסף לפרסום, אין לי כסף לעובד, אבל אתה לא מבין, כי אין לך כסף לעובד אתה לא מגדיל את ההכנסות של העסק שלך. ואז יש את המשפט הזה שהוא הכי לא משפט של יזם או איש עסקים, אבל מי מבטיח לי שזה ייצר לי יותר? האם אתם חושבים שאותו בן אדם שהשקיע 50,000 דולר בכנס ידע שהחזר ההשקעה שלו יהיה 0.00083%, או שיעשה 600 מיליון דולר? אז התשובה היא ממש לא. אבל ככה זה בעלי עסקים, אתה מסכן. לא כל דבר זה ROI, Return of Investment. אתה אומר וואי, אני משקיע ככה, בוא נראה כמה אני אכניס. רגע, אולי זה יביא לך אחר כך, אולי זה מביא לך קשרים, אולי זה מביא לך קשר לעסקה הבאה שלך. איש עסקים חכם, הוא זורע. חלק מהזרעים מניבים עץ גדול, חלק יוצא מה שנקרא פרח קטן, חלק יוצא משהו יבש ולא יוצא כלום, כי ככה זה בעולם העסקים. מה, כל עובד שגייסתם נשאר אצלכם? כל קמפיין שעשיתם בפייסבוק עבד? כל מודעה שאי פעם העליתם הצליחה? אז התשובה היא לא. אין מה לעשות, ככה זה בעסקים, ולא כל דבר זה ROI, החזר השקעה. אנחנו צריכים להבין שכאיש עסקים, קודם משקיעים, קודם מוציאים, ואז רואים מה אנחנו יכולים להכניס בחזרה. מה אנחנו כן צריכים? אל תיקחו סיכונים שאתם לא יכולים לעמוד בהם. אם אותו גוף לא היה יכול להרשות לעצמו להוציא 50,000 דולר, לא הייתי אומר לו ללכת לתערוכה, חד משמעית. אבל אם הוא יכול להרשות לעצמו להוציא, אתה אומר, אוקיי, במקרה הגרוע קיבלנו כמה לידים, קיבלנו חשיפה. במקרה הטוב נוציא כמה עסקאות בעשרות מיליונים. בפנטזיה נסגרו עסקאות ב-600 מיליון דולר. חברים, אתם לא תדעו מה יכול לצאת אם לא תיקחו איזשהו סיכון קטן. אין מה לעשות, מלהיות עצמאי זה לקחת סיכון. לפתוח חברה זה לקחת סיכון. לקחת דוכן בתערוכה זה לקחת סיכון. כל דבר זה לקחת סיכון. כמובן אפשר להסתמך על ניסיון עבר, ניסיון שלנו בתחום, ניסיון של אחרים בתחום, לקחת יועץ שיכוון אותנו, אבל בסופו של דבר אל תמדדו כל דבר בהחזר השקעה. בטח אל תחפשו להחזיר מיד את הכסף, אל תחפשו הבטחות, כי מי שמבטיח לכם תברחו ממנו. אני אפילו לא יודע באיזה שעה אני אוכל היום ארוחת ערב, זה אחד הדברים שיש לי עליהם הכי הרבה שליטה. שום דבר לא בטוח. אתם צריכים לסמוך על עצמכם ולהיות מוכנים לקחת סיכונים, כי זו הדרך היחידה לעשות 600 מיליון דולר. הבנתם? אז בפעם הבאה לא להיות ככה, כי רק כשפותחים את היד נכנס. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. תהיגו פה חבר בונקר שאף פעם לא מוציא כלום וכל זמן מתלונן שההכנסות לא גדלות. תמיד אומר, אבל אם היה לי הייתי מוציא. הוא לא מבין שהוא בחיים לא יהיה במצב שיכול להוציא, כי הוא סוגר את היד. אנחנו נתראה מחר. ביי ביי.